לכם, אנחנו נמצאים בדף היומי. שלח לך דף קס"ג עמוד ב' במתוק מדבר זה פ"ו. אמר רבי אלי כהלן דאחר כי גם נדם מתקנן למבה כל חד תמים עם השם. ועל רזדה במדבר הזה איתמו איתמרון דקד איתמר לביש איתמר אחי וודאי דאבלון למהווה כל חד תמים עם השם בערה קדישה. אתר דאוויה שרת אמן למהווה אנפין באנפין כחדה אימה. והשתה כל חד אבה תמים במדברה דה לבר. אתר רחיק מתאמן דלא הסתכל אנפין באנפין בעדה למהווה עם השם כתקה יעוד ושם ימותו כמה דחמיתון דאבדין כל יומה. רבי אלי, כמו שאמרנו, אותו נשמה מיוחדת שפגשו החברים של רבי שמעון כשעשו עליית נשמה, הוא מספר להם על החידושים שיש במטיבתא דלעילא, ועכשיו הוא מספר על הנשמות של דור המדבר שנמצאים שם בעליונים, והוא אומר, באופן זה הם נתקנים, הרי דיברנו אתמול על העניין הזה, תמים תהיה עם השם אלוהיך, ודיברנו על זה שיש עניין שאדם שם תלית ואחר כך שם תפילין, אז יש פה בהתחלה בחינה אחת של עולם הבריאה, ואחר כך יש בחינות של עולם האצילות של הרבה יותר גבוה. ואומר שמה שלמעשה, אותו דבר קורה בעליונים, שבהתחלה יש הערה, דיברנו על זה של התחלת שבתלית, זה רמז שהמלכות דבריאה, היא מקבלת אור של תחלת כביכול מהיסוד, והתחלת הזה היא מסנבר את מצולות ים, את הקליפות שלא יוכלו להסתכל למעלה. הוא אומר שם שאותו דבר שאדם שם תלית עם תחלת, זה בעצם מסנבר את הכוח של הקליפות לעשות לו עין הרע. אומר פה, אומר רבי אלי, הבחינה הזו של דור המדבר שנמצאים, מתו והם בעצם לא זכו להיכנס לארץ ישראל, איך הם יתקנו? באיזה דרך הם יתקנו אותם דור, לא נכנסו לארץ ישראל? אז הוא אומר שיהיה כל אחד תמים עם השם, שכל אחד זכה לבחינת אורות של תמים. מה זה תמים? אמרנו תם וים. תם זה האורות שיעקב נותן ללאה. אמרנו שיש שם ארבע בחינות שם אהיה שיעקב נותן ללאה, שבתוכם ה-A ו-Y-H של אהיה נשאר אצל יעקב, וכל האלפים עובר אליה. אלפים זה ארבע אהיה, כל א' זה א' מלא, א' למד פ' זה 111, זה 444 כגימטריה מידת, מידות, שבעצם לאה אחראית על המידות, כן? קו המידה, הרי לאה היא באה ממלכות דאימה, ולכן כל הקטע שלה זה, אימא, זה הקטע שלה זה לגדל את העובר ברחמה, והיא נותנת לו את הצורה. לכן גם הניקוד של בינה זה צרה, צעירה, לתת צורה, כן? היא הבחינה שניתן לצורה. גם המידות של האדם נותנים לו צורה. אדם עם צורה זה אדם בעל מידות. אז זה הטעם. והים זה בחינת העברה של החמש גבורות מהיסוד דזה אל רחל, וזה בעצם חמש גבורות, זה כל אחד כלול מ-10 לערך 50, 50 זה גימטרי הים, אז אם יש לנו תם בלאה וים ברחל, ביחד זה אומר תמים, אז אמרנו שעבודת התמים זה עבודה של גם עבודת המידות וגם עבודה של עשייה, עבודת המידות בלאה ועבודת עשייה ברחל. ולכן הוא אומר, ועל הסוד הזה נאמר במדבר הזה איתמו. מה זה איתמו? יהיו תמימים. זאת אומרת, עצם המיטה שלהם במדבר, היא תיממה אותם, הפכה אותם לתמימים. לכן במדבר הזה איתמו. פה האיתמו נדרש בצורה חיובית, לא בצורה שאיתמו ימותו, אלא איתמו בחינה שאיתממו. ואם תגידו שהדבר הזה נאמר לביש, לרע, איתמו שהם ימותו, ואיך אתה דורש אותו לטוב, איתם ומלשון יהיו תמימים, כך הוא ודאי. ודאי שהוא נאמר לרע. היה כעס גדול של הקדוש ברוך הוא על אותם מרגלים שהיו מגדולי ישראל שהוציאו שם רע על ארץ ישראל. דאבל לו למהווה כל אחד תמים עם השם בערה קדישה. אתר דה השם שר, כל אחד מהם היה צריך להיות תמים, איפה? בארץ ישראל. בארץ שבו השעיני השם אלוהיך בר מראשית שנה ועד אחרית שנה. שם הם היו צריכים להיות תמימים, לא במדבר, ושם להיות עם השם פנים ופנים יחד עמו, כי שם בארץ ישראל
נמשכים האורות פנים אל פנים, כי שם ייחוד מאוד מאוד, מה זה שם? פה, בארץ ישראל יש ייחוד גבוה מאוד. והשתה, כל אחד מהם צריך להיות תמים בחוץ, במדבר הזה. אז גם שזה שם, במדבר הזה איתם, כן? אז מצד אחד זה לרע, כי הם צריכים להיות במדבר ולא בארץ ישראל. מצד שזה טוב, כי לפחות שם הם יקבלו את התיקון שלהם. אבל זה מקום שהוא רחוק מהארץ הקדושה. שאינם יכולים להסתכל לפנים לפנים יחד עמו, להיות עם השם כראוי, כי במדבר גם שימשכו להם מערות הנעל, אבל עדיין לא נמשכו להם מערות פנים לפנים, כי באף על פי שבמדבר היה עננים, ענן הכבוד, והיה ענן הולך לפניהם, והיה המן והבאר והכל, עם כל זאת עדיין זון שם היו אחור באחור, זה לא היה מדרגה גבוהה. מדרגה גבוהה היא קרה בארץ ישראל, צריך לזכור את הדבר הזה. ומה שכתוב, ושם ימותו, פירושו דבר כמו שראיתם שעושים בכל יום שמתים וחוזרים את חייה כל יום כדי להקל את הזוהמה שבהם. במקום אחר ראינו שתלמידי רבי שמעון בעליית הנשמה שלהם ראו את מתי המדבר מתים וחיים בחזרה, מתים וחיים בחזרה, כאילו כביכול מעקלים את הזוהמה הזו. מה זה הזוהמה הזו שעד אז היה אלף ומשהו שנה אחרי יציאת מצרים בתקופתו של דורו של רבי שמעון, עדיין בכל יום מתים וקיימים את חייה, מתים וקיימים את חייה, כאילו במראה הדמיון של החכמים. מה זה העניין הזה? להבין איזה זוהמה אדירה וגדולה הזאת, לא לחבב ולא לאהוב את ארץ ישראל, ולא לרצות להיכנס לארץ בגלל כל מיני דמיונות של ענקים וארץ אוכלת יושביה ופירות משונים וכיוצא בזה. טוב, מסכם עכשיו רבי אליי לחכמים שרואים את כל הדברים הנפלאים האלה ואומר, אשרי חלקכם חברים הקדושים שזכיתם בכל זה, אלו הבית מערות האחרות שבפנים, אין לכם תועלת להיכנס לשם, כי לא תמצאו שם את החברים לפי שהם עלו לישיבתו של משה רבנו. הרי היה שם מערות מערות במקום הרוחני הזה שהם עלו, בכל מערה ישבו ודיברו איתם ונתנו להם סודות תורה. עכשיו נשארו שם עוד שתי מערות שהם עליהם לא נכנסו. אומר להם רבי אליי, אין לכם טעם להיכנס, כי כל הנשמות שיש שם, שהיו עתידים ללמד אתכם תורה, עלו למטיבתא של משה רבנו. והם יושבים שם מרחוק, דיברנו על זה בשיעור הקודם, שבעצם האור הגדול שפני משה רבנו, כמו שפה בעולם הזה כשהוא היה אחרי שירד מהר סיני, אף על פי שאיבד 999 חלקים מהאור הגדול שלו, היה צריך לשים מסווה על הפנים שלו כדי שיוכלו לדבר איתו, אז גם אותו דבר בעליונים, אחרי פטירתו של משה רבנו, ויעל מערבות מואב להר נבו, מערבות מואב, מערבות של מואב זה גימטרי 49, מערבות של 49 שערי קדושה, הוא עלה להר נבו, מה זה נבו? נון בו, הוא עלה לשער ה-50, אז בשער ה-50 האור שלו הוא פי אלף יותר גדול מהשער שלו, מהאור שלו בשער 49, כי זה סוד א' זהירה של ויקרא, מה שהסברנו בשיעור שעבר, ולכן כאשר האור הזה הוא כזה גדול, אז בוודאי גם כן בעליונים הם חייבים כביכול לשבת מרחוק כדי ליהנות מהשפע הגדול של משה רבנו. ומשה רבנו כתוב עליו שמשה רבנו ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה, והוא הנביא העליון, והוא קיבל אותם מהשיבה שלו מחמת הענבה שלו. ודרך אגב אומר בעל המאמר, מיום שהתחילו רבי שמעון וחברים לראות את כל אלו המראות בגן עדן, על אותה שעה כבר עברו 7 ימים. זאת אומרת, תבינו, רבי שמעון וחבריו עשו עליית נשמה. עליית נשמה הזו לא הייתה שעה, שעתיים, שלוש, הייתה 7 ימים. כשאדם עושה עליית נשמה, הוא לא אוכל ולא שותה. הגוף שלו נשאר פה בעולם הזה, והנשמה שלו עולה. זאת אומרת, 7 ימים ושבעה לילות לא אכלו ולא שתו, ולא היו מסתכלים וחושבים בעיני העולם הזה כלום, כי היו מופשטים לגמרי מכל גשם. קצת מעניין אבל מה קרה שבת שמה, כאילו בתוך ה7 ימים יש תמיד גם כן לפחות שבת אחת, מה הם עשו באותו שבת כאשר הם היו בהתפשטות הגשמיות ובעלת נשמה. טוב, כנראה שיש לזה היתר לדבר הזה, כאשר אדם נמצא בדבר כזה, כביכול לא צריך פה לאכול ולשתות ולקיים את מצוות השבת. אמר להם רבי אליי, צדיקים קדושים, אתם אשריכם, אני אומר לפרש לכם הדברים ששמעתם
בדבר ראשון שאמרתם תבינו, כשתדעו את מידת המדידה. כן, מדידו דמישחתה, פה זה סוד מאוד גדול שבעצם מסביר את קו המידה. בשם המפורש החקוק ביותיותיו, מי זה השם המפורש? הפשוט זה יוד קי וב קי, שבו נרמזים כל חמישה פרצופי הצילות, כי קוצו של יוד זה הצילות, ויוד זה בריאה, תכה, יוצא ככה. קוצו של יוד זה אק, יוד זה הצילות, A זה בריאה, וב זה יצירה, והיא האחרונה זה עשייה. וגם בפרצופים יש לנו שם. יוד זה יעריך, תכה, קוצו של יוד עריך, יוד אבא, היי אימא, וב זה זה, והיא האחרונה זה המלכות. ענו כבר. אז תנדאון דבצלל רביעה יהוד דנערין אילאין, אז תדעו מה ששמעתם, כי בצלל הוא הרביעי לאורות העליונים. אז מה זה יהיה הרביעי? עריך, אבא, אימא, זה. זה יהיה הרביעי. ואנו בחינת פרצוף זה, שהוא פרצוף הרביעי באצילות, כי קדמו לו עריך ואבא ואימא. נכתיב שנאמר בצלל, והמלא אותו רוח אלוהים בחוכמה, בתבונה ובדעת, הוא קיבל מוכין דחבד דכולם, ואם הוא קיבל מוכין דחבד, הוא הבחינה הבאה, שזה זער אנפין. אז אומר הזוהר הקדוש, ודבר שני המובל האל, מן דלא הסתכל, מי שלא מסתכל במקום שאינו ראוי להסתכל, חמה והתפתח, הוא עתיד לראות ולהתפקח, פירוש. מן דלא הסתכל בינו תלת מינית מירין, כן? כל מי שמסתכל צריך להיות ארבע דברים, פה הזוהר מביא שלוש דברים, אבל ראשון המשנה, מי שאינו מסתכל באלו השלוש דברים מסתרים, מה למעלה ומה למטה, מה לפנים ומה לאחור, היה יכול להסתכל ואינו מסתכל, לכן משלמים לו מידה כנגד מידה. זאת אומרת, מי שיש לו פוטנציאל להיות תלמיד חכם ולהסתכל בעליונים ולא מסתכל, הוא יענש על הדברים האלה. זמינו להתפתח באורייתא ולפקחה עינין בה. עתידו, מי שכן מסתכל, עתידו שמוחו יתפתח בתורה, ויפקח עיניו בה להבין סודותיה. דבר השלישי הוא אילנה דתמנסרי, אילן של 18 ענפים, זה החוט שדרה של האדם, שבחוט השדרה של האדם יש 18 גנגליונים, וכשכופף אותו וקורא לפני קולו בברכת מודים, כשאדם לוקח את השדרה שלו, שזה החלק שבו הוא יכול להזדקף מצד אחד, זה שהוא יכול להתכופף. והוא מזדקף בפני הרשעים, אבל מתכופף בפני קודשא בריך הוא, זה יזקוף ויתקיים את תחיית מתיה. הוא זה שיזקוף ויעמוד בתחיית המתים. אבל אם אינו קורא במודים, הוא לא משתמש בשדרה שלו בשיתכופף כלפי הקדוש ברוך הוא, נעשה את שדרתו נחש, ואין לו תקומה לזמן תחיית המתים. זאת אומרת, מי שעכשיו גאה מול הקדוש ברוך הוא ולא מקבל את הדין, אז הוא בעצם חס ושלום יענש. אומן דעת בין תרי קרובים לגו, מי שמעלה את השני קרובים לפנים, מה זה השני קרובים? דיברנו על זה באחד השיעורים הקודמים, שזה סנדל ומתת, שזה שר הפנים שעולם העשייה ושר הפנים שעולם היצירה. אז מי שאינו מעלה אותם, איך הוא יעלה אותם? עד שיקרס לבית הכנסת, שיהיו שני פתחים, והוא יזכה לדבק בקונו וברצונו. דבר חמישי, מן דמעיין בסתותיו ויסתכל בה, מי שמעיין בתפילתו, מתבונן בה, דהיינו, שומר בליבו, וואו וואו וואו, זו תפילה, התפללתי, ראוי שהקדוש ברוך הוא יעשה את בקשתי, כן? רחיק מראות הדש האלו, רחוק מלהתקיים רצונו ובקשו שעה. זאת אומרת, אם אדם עכשיו מתפלל מתוך שכיחות דעת, בטח שלא יתקבל, הוא צריך להתפלל בענווה, כן, או בשפיפת קומה. דבר שישי, קורבנה דרביה, מי שמקריב את בנו לקורבן, כד קרב ברנש ברי לבי ספרה, כשאדם מביא את, מה זה קורבן? לא קורבן למולך, אלא אדם שלוקח את הבן שלו, במקום שהבן שלו הפוך להיות איש עסקים, עשיר, מצליח, הוא לוקח אותו לבית ספר, ללמוד, הוא לומד אותו, לקח אותו ללמוד תורה, לא סתם לימודים. או לוקח אותו לברית מילה. דא קורבנה שלים להתקבלה. זה קורבן שלם שמתקבל לפני הקדוש ברוך הוא. ואחרי שרבי אילאי, כן, השלים לבד כל הדברים ששמעו בסתם, אמר להם, מכאן ולהלאה, אהובים שלי, לכו לדרככם.
אז לא נמצא סוף המעשה הזה, ולא תחילה של מעשה שהבא אחריו, אבל אנחנו בעצם פה מסיימים, ואנחנו בעזרת השם מחר נלמד את המשך הדברים. ברוך אתה לעולם, אמן ואמן.